ביטוח גו, המציע עד 45% הנחה על הביטוח המקיף לרכב. כוכבית 8811. גו, מבית הכשרה חברה לביטוח בע"מ, כפוף לתנאי החברה והפוליסה. 103FM. עכשיו בדיגיטל של 103FM. בן וינון. בקיצור. אחת. יום הולדת לחיים לוינסון. איזה יופי. אתה רוצה לברך אותי, ינון? בן כמה אתה חיים? 39 כבר. 39? כן. וואו. אתה צעיר, אתה בחור צעיר. בן אדם כזה, כן. שמעתי, יש למה לחכות ויש הרבה שכבר השגתי. טוב, איציק. שתעלה מעלה מעלה. מאחל לך בריאות הגוף ובריאות הנפש. תודה, זה ממש נחמד מצדך, ינון, זה משמח אותי מאוד. עכשיו אני רוצה לעשות לך חידון, ינון. אני אקריא לך ציטוטים, אתה תגיד לי מי שכתב אותם זה הרב טאו, או סייד קוטוב, מייסד הזרם של האסלאם הרדיקלי והאחים המוסלמים. אתה מוכן? קדימה. האנושות נמצאת היום אל עברי פי פחת, כל זאת בשם איום הכליה, תלוי מעל ראשה. זהו תסמין המחלה, אך אינו החולי עצמו, בשל התרוקנותה מהערכים ההכרחיים לצמיחת תקינה. מי כתב, הרב טאו או סייד קוטוב? קרא את זה עוד פעם. האנושות נמצאת היום אל עברי פי פחת. כל זאת בשם איום הכליה תלוי מעל ראשה. זהו תסמין המחלה. קוטוב. יפה, חזק ינון, זה קוטוב, נכון. מתייחסים למערב כתרבות של קדמה, אולם באמת אין אלא צידה אחורה. תפיסות העולם החדשות הללו מחזירות את האנושות לתקופה קדומית, טרום תרבותית, מחשיכות אותה וממיתות עליה אסון. רב טאו. נכון. אתה חזק, אתה רואים שלמדת אסלאם. יש צורך בהנהגה חדשה לאנושות, הנהגת האנושות בידי האדם החילוני עומדת לחלוף מן העולם, לא מכיוון שהציוויליזציה המערבית פשטה רגל מבחינה. קוטוב. נכון, יפה מאוד. לפי כך, בשלבים הראשונים של צמיחת התנועה האסלאמית והחינוך שלה, עלינו להיפטר מכל סממני התקופה הפוסט-מודרנית. זה קוטוב, נו, מדבר על האסלאם. לא, אני החלפתי אסלאם ויהדות כדי לבלבל לפעמים. אז לפעמים ככה, לפעמים ככה. אשר אנו חיים בו, מפיקים ממנו תורה. רגע, זאת פעם? בשלבים הראשונים של צמיחת התנועה האסלאמית, עלינו להיפטר מכל סממני התקופה הפוסט-מודרנית, אשר אנו חיים בה ומפיקים ממנה תועדת. קודם כל, עלינו לחזור אל המקור הטהור שממנו שאבו את הדרכתם אנשי הדור הראשון, המקור שאין ספק שלא יזדהם והוא נקי מכל רבב. זה קצת קשה, הייתי אומר את זה על טאו. נפלת. וואלה. זה קוטוב. זה קוטוב בדור הראשון, הרי זה תמיד זה הביטוי שלו. זה קשה, זה קשה. וניתן לך אחד אחרון. היהדות לא תוכל למלא תפקידה, אלא אם כן תהיה מיוצגת באופן ממשי בחברה, כלומר באומה. האנושות, במיוחד בימים אלה, לא תתה אוזן לאמונה מופשטת שאינה ניתנת לבחינה בחברה שניתן לצפות בה. לא, קוטוב. וואלה. טוב. מה מסקנתך? בסדר, שמה, אוקיי. שמע, אני חייב להגיד לך שיש הרבה יותר דמיון בין היהדות לאסלאם ממה שאתה עכשיו הקראת לי. אני קורא את הטקסטים... האסלאם העתיק הרבה דברים מהיהדות. אני קורא את הטקסטים של האסלאם הפונדמנטליסטי, כפי שבאים לידי ביטוי במניפסט האסלאם הרדיקלי, ואתה קורא את הטקסטים של הרב טאו, ואני אומר לך, ידידי הטוב, אין שום הבדל. כן, אבל מה אתה מתרגש? זה פשוט... אני אגיד לך, לא, אני אסביר לך, אני לא מתרגש. אתה רוצה למצוא דמיון בין האסלאם ליהדות, אני אתן לך, הרמב״ם קבע שמותר להיכנס למסגד ולהתפלל. שתיים. פשוט פגעתי את הרב בחקיקת חוקי יסוד. אני אומרת, טלי גוטליב, בפה מלא, מה שאמרתי כבר לפני שנה, זה פסק דין, בטל מעיקרו, משולל כל סמכות, ואינני מתכוונת לכבד אותו. יותר מזה, אם שופט שלום ינון ירשיע אדם ברצח, וזה בניגוד לסמכותו העניינית, המהותית, הפסק הדין עומד על תילו? לא. יש לו בטלות יחסית? לא. יש לו בטלות מלאה. את חושבת שראש הממשלה צריך להודיע עכשיו שהוא לא מקיים את החלטה כזאת? ראש ממשלה לא צריך לצאת ממני, הוא מתנהל בתוך הבליצים האלה בצורה מיטבית. כשלעצמי אני מבהירה, ברצינות מוחלטת, עניין הנבצרות, היה צריך להבהיר את זה עוד בדיון בבגד, עם כל הכבוד, אם מיירה, הודרו ממותה, סליחה על הביטוי, שאומרת בתגובתה שאין לה כוונה להכריז על נתניהו נבצר. אז יש כלל בגצי שנקרא, שאנחנו לא דנים בדבר תיאורטי, אז אם באופן מובהק זה לא פרסונלי, כי מיירה לא מתכוונת להכריז על נתניהו נבצר, ממתי אנחנו דנים בבגץ בדיון תיאורטי, ועוד מעבירים אותו ל-11 שופטים? די ללעוג לאינטליגנציה של כולנו, יש עוד עורכי דין שזוכרים את הכללים הבגצים, ונחרדים לא פחות ממני מההחלטה. שלוש. יש לך משפט סיום. היו שם, לקרוא לזה תמיכה בטרור לאדם שפועל לעצמו הגנת, סמוטריץ', פוגל, סון המלך, בן גביר כמובן,
כל כולכם תמיד זה בהצטדקויות, לא התכוונתי לשרוף, לא התכוונתי להרצות, לא התכוונתי לזה. הכל מעטפת של חיבוק. אתה הצבעת למפלגה של מחבלים, אני לוקח את הנרטיב נגד אלימות. אתה הצבעת לרעב, נרטיב של נגד אלימות. אנשים שמבקרים מחבלים בכלא. אתה הצבעת לאנשים שמחבקים מחבלים. אבל הוא גם מחבק את המחבלים בבית חולים, אז מה אתה רוצה לך? מה האובססיה? אז מה אתה רוצה? אתה הצבעת לאנשים האלה שמחבקים מחבלים שהלכו לבקר את המשפחות של אלה כישונים. אתה צועק בהיסטריה, מה? אני לא אובססיבי. כמה אובססיבי אתה? תודה, חבר הכנסת צביסו. תודה. חסות, בבקשה. התוכנית המלאה של ינון מגל ובן כספית. הלו. עכשיו באתר וביישומון של 103 FM. אוקיי. ובאפליקציות הפודקאסטים המובילות. תתרגלו. ביטוח גו, המציע עד 45% הנחה על הביטוח המקיף לרכב. כוכבית 8811. גו, מבית הכשרה חברה לביטוח בע"מ, כפוף לתנאי החברה והפוליסה.